הכרתי אותה לראשונה בגיל 15 והיא שינתה את חיי. מי הייתה? הפרופסור נחמה ליבוביץ'. כילדה הייתי תולעת ספרים, עם מנוי בכמה ספריות. קראתי מאות ספרים, אבל בגיל 15 גיליתי ספר שונה מכל מה שהכרתי. התורה, או ליתר דיוק, פרשת השבוע. לא ידעתי שיש דופק כזה, שיש קצב אחיד שבו העולם היהודי כולו פועם. ואיך גיליתי אותו? בזכות הספרים של הפרופסור נחמה ליבוביץ'. היא הייתה קלת פרס ישראל, מורה דגולה לתנ"ך, חוקרת נערצת, אבל היא לא רצתה להתבודד בפסגה האקדמית. היא רצתה לצאת אל העם ולהנחיל לו את האוצר המשותף של כולנו. מספרים שגם נהגי המוניות שלקחו אותה להרצאות שמעו ממנה שיעור בדרך וגם הוסיפו פרשנות משלהם. על המצבה שלה לא נכתבו תיאורים ותארים, נכתבה רק מילה אחת, מורה. הנה אחד הסיפורים היפים ביותר על המורה נחמה. היא הייתה יושבת שעות בספריית האוניברסיטה מול פרשת השבוע, מוקפת בעשרות ספרי פרשנות. כך היא אמרה לתלמידים שהביטו בה ובערימות האלה, מתפלאים. זה לא רק לימוד של ידע, היא אמרה להם, זה לימוד של מכתב אהבה. הרי אם מישהי קיבלה מכתב מאהוב ליבה, היא קוראת את המכתב שוב ושוב, היא לומדת אותו בעל פה. תדמיינו רגע מכתבי אהבה של פעם, כן? לפני ששלחו אימוג'י של לב או סמיילי. מול מכתב האהבה, האהובה חושבת, למה הוא כתב כאן פסיק ולא נקודה? למה הוא בחר במילה הזו ולא בביטוי אחר? מה המשמעות של כל דבר שנכתב וגם של כל דבר שלא נכתב? כך צריך ללמוד את התורה. זה מה שאנחנו עושים כבר אלפי שנים. מתעמקים ולומדים היטב כל פרט במכתב האהבה שקיבלנו. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.